קורות חיים טובים כתובים בצורה שמשרתת אותנו. אתם צריכים לזכור שאנשים שמסננים את קורות החיים בשלב הראשוני לא קוראים כל מילה. ולכן התבניתיות צריכה להיות ברורה, סימני הפיסוק צריכים להיות אחידים, הטקסט צריך להיות מיושר, והמידע שהכי חשוב לכם צריך להופיע במיקום מרכזי. לא בטוחים איך לנסח את קורות החיים שלכם? זה הזמן לפנות אלינו במרכז לפיתוח קריירה וננסח את זה ביחד.